בבוקר. כרגע אנחנו נמצאים בבית של תכונים מהתחת בלבנון, אוקיי? בית פסיכי, לא כמו עזה, לא מסורת לאדם. I'm sorry for interrupting you, but Merry Christmas, man. Merry Christmas. ואני פה בכפר קילה להגיד, אנחנו פה, אנחנו נשאר פה, אנחנו נסיר את האיום. לא עוד איום על מטולה. תודה רבה. אבך, איזה איזה אלופים. וישבר השם את ארזי הלבנון ותבנהו מהרה בעזרת השם. מהיום ולעולמי עולמים יהיה פה סוכר. עד הניצחון, עד הניצחון. בשנה יצאנו להילחם. לזכר כל הגיבורים, לזכר רובן. ביידה! חמש. ארבע, שלוש. ואנחנו נלך לחיים טובים ולשלום. אמן!